מהמצב בני אנוש. כמו שאתם יודעים, אני צייר. יש לי הרבה מחשבות והרבה שיחות עם הרבה אנשים. ואני אתחיל מהסוף. אומנות קונספטואלית זאת אומנות שהיא חדשה יחסית. שנה בחייו של הציור. עוד פעם, אומנות קונספטואלית היא אומנות צעירה. זו אומנות שהיא שנה בחייו של הציור, אבל היא אומנות שהשתלטה על המרחב. מה אני מתכוון? כמו שתקחו את מוזיקת הפופ ותגידו, יחסית לרוק, יחסית לג'אז, איפה מוזיקת הפופ נמצאת? מוזיקת הפופ זה מוזיקה של עשור, שני עשורים. מוזיקת הג'אז, מוזיקה של 100 שנה, נגיד יחסית. אז אותו דבר באומנות קונספטואלית וציור. עכשיו, אם אני מצייר ציור, אז אני בעצם בדיאלוג עם מומנטום שקורה כבר 600 שנה, 700 שנה. אם אני עושה אומנות קונספטואלית, אני נמצא בתוך מומנטום שקורה ממרסל דושן. כמה זמן זה? 100 שנה? 200 שנה? נגיד, 150 שנה? מבינים את היחס? כשאתה מצייר ציור, אתה מדבר בתוך משהו שהיום הפך לנישה בכל העולם, האופציות שיש פה היום. אני לא יודע אם אני מדבר ברור לכולם, אבל די ברור לי מה אני רוצה להגיד. פשוט הייתה לי שיחה אתמול עם מישהי על עולם האומנות ועל עולם האומנות הקונספטואלית. כשאתה מתעסק עם משהו שעשו אותו כבר 600 שנה, אתה מתעסק עם משהו שעשו אותו בלחץ 100 שנה, אתה בשני, לא אגיד מרוצים, אבל אתה אולי מרוץ שליחים, אחר לגמרי, מה שקורה. א', אתה צריך ללמוד רק 100 שנה, אם אתה בקונספטואלית. ואם אתה לא בקונספטואלית, אתה צריך ללמוד 600 שנה. אתם איתי? אז זהו, זה למה אומנות הציור, שהיום היא נישה, מרתקת אותי יותר. Oh yeah.